אז מה קורה לרון לב? בסדר גמור, מה העניינים? מה אנחנו עושים פה עם ספרי לי? אנחנו מצלמים קמפיין למותג תוספות השיער, דידי. מהמם. -די. בהתחלות חדשות, בריאליטי, בקין אקספרס, איך הפידבקים? הפידבקים, האמת מעולים. יש כמובן ביקורות כאלה ואחרות, אבל גם ברשתות יש ביקורות טובות וטובות פחות. אבל אצלי באינבוקס, בתגובות מהסביבה, ובכלל בא, באינבוקס הפרטי שלי, ברוך השם, אני מקבלת כל כך הרבה אהבה, וזה משמח אותי ומרגש אותי, ויש גם דברים שקשים לי, והכל ביחד, כזה ערבוב של רגשות. מה קשה לך, תספרי לי? קשה לי קשה לי לראות סיטואציות יותר מורכבות, וגם זה ריאליטי, אין מה לעשות. יש מלא דברים שאני אומרת, מה, איך זה לא שודר? למה זה לא שודר? למה ערכו את זה ככה? למה עשו את זה ככה? למה לא הראו את כל הסצנה? כל מיני דברים שאני מתבאסת שלא היו. את בתקופה של הרבה שינויים ככה? בחיים. אז את קמה בבוקר, עם תוספות, בלי תוספות, אבל את עכשיו קמה לבד? כן, קודם כל אני קמה לבד, נכון. הייתי בזוגיות ארבע שנים, ונפרדנו לפני חודש. אבל בסדר, אני לא לבד לבד, יש לי שלושה ילדים מדהימים, ואהובים שלי, ועבודה, ואתה יודע, חיים. מה קרה שם עם שלומי, אם בא לך uh, לשתף? Uh, קודם כל, שלומי זה אהבה ענקית, וגדולה, ארבע שנים של אהבה ענקית. וכן, היו לנו uh, מורכבויות כאלה של uh, פרק ב', נגיד את זה ככה בעדינות, ו... וזהו. מה שונה פקינג אקספרס מרמת אביב ג'? וואו, קודם כל אה, אין טקסטים, והגיל שלי הוא 26 שנה. אני שונה. אני לא... למרות שאת uh, looking good, ככה נראית אותו דבר כמו שהיית. אני עכשיו מרגישה כמו ברץ, בוא נתחיל מזה, <laughs> <laughs> אבל, אבל תודה, תודה ממש. עברת גם לסוכנות חדשה הייתי. <laughs> נכון, חתמתי במשפחת יולי המדהימה. שכולם שם אחד אחד זה באמת משפחה, ואני מתרגשת ונרגשת ושמחה ומודה, ובעזרת השם דברים טובים בפתח. אפשר להוסיף לך עוד טייטל עכשיו כדוגמנית גם? <laughs> <laughs> אני יודעת, אני, אני לירון, תשימו איזה טייטל שאתם רוצים, בשבילי אני לירון, אמא של נועה, טליה ויונתן. אגב, אחד הדברים שאני כל הזמן אומרת, שאני רואה את הסדרה, ואני כבר באיזה פרק, חמישי או שישי, אני כבר לא יודעת, ואני אומרת... אבל אני לא מצליחה להבין. איך זה שלא ראו אותי מדברת? אני לירון, אמא של נועה, טליה ויונתן. אני קודם כל אמא של נועה, טליה ויונתן. נראה לי שעד רגע זה בתוכנית אפילו לא אמרו שאני אמא. עכשיו, כאמא, רווקה עכשיו, לא יתת, אז יש מחזרים או שעוד לא? קודם כל תמיד יש, אני בן אדם של אנשים, אני מכירה מלא אנשים, וחברה של מלא אנשים. אבל רגע, החלמה, אני מחלימה. היה לך איזה רגע עם מאיה? בת? תוכנית, תספרי לי מה קרה. קודם כל היה לא רגע, הייתה סצנה קשה וארוכה, וזה לא רק מה שהיה על המסך, זה היה רגע הרבה יותר ארוך ממה שנמצא על המסך, ויצא בעריכה, ואני גם מבינה את זה. זה היה בערך שעתיים, שלוש. בשבילי בכלל כל השבוע, אבל הספציפית, הסצנה הזאת, זה היה שעתיים-שלוש מאוד מאוד קשות, של ריב הדדי ולא פשוט, אבל עוד הפעם, במסך זה משהו אחד, וביני ובין מאיה אנחנו כבר למחרת המשכנו והתחבקנו, ואנחנו רואות את הפרקים ביחד, ואנחנו חברות ואוהבות, ואנחנו, בוא נגיד ששום ריאליטי לא ישבור את החברות שלנו. אם אמא היה, היא הגיבה לך על מה שהיה בוואטסאפ, או... הגיבה בדרך כלשהי? אנחנו ראינו את זה ביחד, אנחנו התחבקנו, ואמרנו, כאילו, מה? זה... מה? כאילו, שתינו לא הבנו מה קרה שם? זה, זה, זה מה שהיה, אבל אנחנו המשכנו כאילו כלום. האמת היא, אני, באופן אישי, כן, כאב לי, וכאב לי אחרי, ואני גם מביא איזה משפט מאוד מאוד קשה, וזה כואב... כואב לי לדעת את כל הסצנה, אבל כאילו כואב לי לדעת, לדעת את כל הסצנה ואת כל מה שהיה שם ולראות את זה. מצד שני אני מבינה. וזהו, אני, אני נשארתי עם זה ברמה החברית. המשכנו הלאה גם, מאיה בטח המשיכה הלאה, כאילו זה... זה הביקורות הן אליי. ביקורות שפקין אקספרס עלתה בזמן המלחמה, מה יש לך להגיד גם על זה? אני לא מסכימה עם הביקורות האלה, ואגב, אני מאוד מאוד כואבת המצב, ומתנדבת הרבה, ועושה המון דברים. אני, אני חושבת שכאילו, אוקיי, אנחנו כולם מתעדכנים ורואים חדשות. ראשית, אני חושבת שהכוח של עם ישראל נמצא בלהיות חזקים, מאוחדים, וכן, גם להיות בשמחה. זה, אני בן אדם מאמין, בן אדם צריך uh, כן רגע רגע, לשמור גם על הנפש שלו. Uh, מעבר לזה, פקין אקספרס זה לא תוכנית מצחיקה, או זה, זה תוכנית שהיא תוכנית שמראה את הישראליות, ואין עלינו הישראלים, אגב, לי אין משפחה בארץ, אני חיה פה לבד ואני לא אעזוב את הארץ בחיים, זו תוכנית שמראה את הישראלים. וחוץ מזה, כולנו באים הביתה ורואים סדרות ב... בהקלטות או במה שלא יהיה, וכאילו, בוא, אנחנו צריכים גם רגע... אני אפילו לא רוצה להגיד אסקפיזם, כי זה לא נכון. כולנו חיים כואבים, אין מישהו שלא מת מכאב עכשיו. אני, אני לא מבינה, באמת. הילדים שלך, אגב, מסתכלים קצת בטלוויזיה איתך ביחד? אנחנו רואים את זה ביחד, תמיד, וכל החברים שלהם באים, ואנחנו תמיד חמולות בבית. והם שמחים, והם חיזקו אותי ברגע הקשה הזה שהיה לי, אני לקחתי את זה מאוד קשה. אז הם חיזקו אותי ואמרו לי, אמא אנחנו איתך, ואם אנחנו יודעים מי את, ואני כאילו, ישר חשבתי על הילדים שלי. גם שם, כל הזמן חשבתי על הילדים שלי, וכמה חשוב לי שהם יהיו גאים בי, והיה לי חשוב שהם יהיו איתי ושיהיו גאים בי.